מרינה נכנסה לכיתה והתיישבה ליד שולחנה. היא הניחה לרצפה לידה את תיק האור הגדול שלה, ובתנועות איטיות פתחה את יומן הכיתה, עברה בעיניה על שמות התלמידים וסימנה אותם כנוכחים. אלון, כאן. מירב, כאן. מיכאל, כאן. שרון. שרון, את מבריזה מהשיעור, את לא מגיעה לשיעורים, ואת לא מכינה שיעורים, וזה לא ייתכן. שרון שתקה. מרינה קמה ממקומה, אישרה את חצאיתה, פתחה את ספר השירים של מרים ילן שטקליס, והחלה לקרוא את הנשמע בו. חיכיתי, בכיתי, ומי לא בא? מיכאל. המורה סיימה לקרוא את השיר, צעדה אל הלוח וכתבה עליו בטוש שחור. למה מיכאל לא בא? פנתה אל התלמידים ושאלה, למה מיכאל לא בא? כן אלון. הוא שכח. כאן אבא שלי הבטיח שהוא ייקח אותי לסרט. חיכיתי והוא שכח. מירב, אולי קרתה לתאונה. תמיד שאח שלי חוזר מטיולים מאוחר בלילה, אמא שלי חושבת שקרתה לתאונה. אולי... שרון התפרצה ללא הצבעה. כי לקחו אותו לבית סוהר, הוא גנב עגבניות. מרינה אמרה, זה לא זמן לבדיחות. זה עצוב. גם צנצנות וגם פטרוזיליה. שרון, צאי מהכיתה וחכי לי בחדר המורים. בחדר המורים כל המורות היו עסוקות בהכנת לחמניות טריות המכילות ממרח שוקולד. הם הכינו כריכים, על הקיר היה תלוי מודעה, אם אין קמח אין תורה, כל המעוניין מוזמן. כך עשו מדי יום ביומו, כדי שמי שאין לו אוכל להביא לבית ספר או מישהו ששכח לא יישאר רעב. מרינה הביטה בדאגה לשרון ואמרה, שרון, בזמן האחרון את לא מגיעה לשיעורים. את שוכחת מחברות בספרים ולא עושה שיעורים. קרה משהו? את רוצה לספר לי אולי? במקום לענות, שלפה שרון מכתב מכיסה והושיטה למורה. את יודעת מה כתוב? כן, אני יודעת. מיכאל היקר, אני אוהב אותך מאוד, מתגעגע, כל הזמן חושב עליך, שרון הרגישה שליבה עולם בפראות, ובראשה עיקו כמו בתוך מילותיה של מירה, אמא של מיכאל. שרון הרגישה שהמורה צדקה שאמרה לה, שרון, אני רוצה לראות את אמא שלך. מרינה, אני חושבת שאת צודקת. כשיצאה מחדר המורים, ראתה את מיכאל עומד ליד שולחן הלחמניות. עיניו בלשו מתחת לשערו החום, ומבטיהם נפגשו. הוא שמט את ידו שנשלחה אל מגש הלחמניות, והושיט עצמו כעומד לעזוב את המקום. שרון הפנתה לדרכה, ואז הסתתרה מאחורי העמוד והציצה לאחור. היא ראתה את מיכאל לוקח לחמניה נוספת וטומן אותה בכיסו. אז עכשיו הוא מביא לי כל יום לחמניה עם שוקולד. נזכרה במילותיה של אמו מירה וליבה התכווץ. הסוף.